13 או 12? 13. שלום, אפשר? כן. שמי ניצנה בן לחסין, ואני מראיינת היום, ה-13 לראשון 11, את שמואל אבן אור אורנשטיין, בבית שלו. אז שמואל, אם אתה יכול בבקשה, כאילו קודם כל להתחיל באיזה שנה נולדת, באיזה שנה הגעת לעיר עתיקה, וקצת ממש מין כזה משפט פותח שאתה מכיר לנו את עצמך. אני נולדתי בואו נגיד ככה, בזרם היהודי היה בערב פסח, בפסח, בלילה הראשון של פסח, וכולם רצו לבית החולים לראות את הילד שנולד. זהו. באיזה שנה? בלועזית זה 24 לרביעי, 29. באיזה בית חולים זה היה? בית חולים רוטשילד הדסה. לפני הדסה. רוטשילד זה היה נקרא בהתחלה. טוב. וזה נמצא ברחוב הנביאים. ואיך המשפחה שלך הגיעה, כאילו משני הצדדים, גם אבא וגם אמא, הגיעו לארץ, לירושלים, ובסופו של דבר לעיר עתיקה? אז מצד אמא שלי הגיעו עם תלמידי הגר"א, זאת אומרת שהם הגיעו ב-1812, הגיעו לצפת ומשם עברו לירושלים, והמשפחה של אבא שלי הגיעו ב-1830. ומאז המשפחות האלה הן הוותיקות, אשכנזיות הוותיקות בארץ. מאיפה משפחת אבא שלך הגיעה? משפחת אבא שלי הגיעה מסלונים ברוסיה, והם עלו, ראש המשפחה היה איש חב"ד, מחסידי חב"ד, והוא החליט שהוא צריך לעלות לארץ ישראל, והוא הגיע לצפת. בצפת היה 10 שנים, ושם היו כל מיני צרות היה לכולם, וכל מיני עניינים, מתו לו גם כמה אנשים, ילדים וזה. ואחרי 10 שנים עזב את צפת והגיע לירושלים. ומאז, המשפחה שלנו, ברובם, זה לא אומר שהתפשטו, לא התפשטו אחר כך מכל מיני מקומות, אבל זהו, הגיעו. מאז מה? לא הבנתי. זאת אומרת, הם הגיעו בצפת, שהם הגיעו, זה היה ב-1830. הגיעו לירושלים אחרי 10 שנים, ב-40. ומה היו שמות של המשפחה, גם של אמא וגם של אבא? שמות? כן. אז שם שלנו היה, שהוא הגיע לארץ, ובחור היה ואלה ברינקי. זאת אומרת, נהר ברינקי. ואחר כך הוא שינה את שמו לשם משפחתו. אורי, היה שמו אורי, נקרא אורנשטיין. ומה שם אבא שלך היה? אבא שלך זה יצחק אביגדור. ואמא? אמא באו עם צורף סלמון, מאנשי הגר"א מההתחלה, לפניהם עוד, ב-12, בערך 9, ב-9 הגיעו לארץ, עם תלמידי הגר"א, ובירושלים הגיעו ב-12, ב-1812. כן, אבל מה הייתה השם של אמא שלך? של אמא שלי, האבא שלה היה נקרא וידמן, אבל הוא הצאצא של צורף סלמון. ושם שלה אישית? מה? מה השם שלה אישית הייתה של אמא שלך? אישית? אבא שלי זה יצחק אביגדור, ואמא שלי מושקליבי.
וכמה אחים היו לכם? לנו, אנחנו היינו 6 ילדים, עם 4 בנים ו2 בנות. הבת הגדולה והבת הקטנה. קודם כל, מה היו השמות שלהם, של האחים? של האחים. אז היה הבת הגדולה, קראו לה רחל, שם אחד הסבתות, וישעיהו, אברהם, ראיתי את התמונה פה, יכול להראות לך גם את של יתר האחים בזמנו. ישראל אורי, שמואל משה יהודה, ושרה רבקה, זו הקטנה הייתה. ואתה לא נולדת וגדלת בתוך עיר העתיקה, נכון? לא, אני נולדתי וגדלתי בנווה יעקב עד גיל 12. אבא שלי היה רב הכותל, אז הוא היה צריך לעבור, אבל הוא לא רצה לעבור בזמן שהיו פרעות שהתנפלו על נווה יעקב הרבה פעמים, וזה שמה. הוא לא עזב, הוא לא כמו כל האנשים שברחו לירושלים לזה, הוא יחד עם עוד אנשים נשארו תמיד, עד שנת 40, שהכל נהיה, מלחמת העולם השנייה הגיעה, הכל היה פחות או יותר בסדר, ואז הוא הגיע לעיר עתיקה, הוא כבר מ-1919 בערך, אני חושב, הוא קיבל להיות רב הכותל, להיות אחראי על כל ענייני הכותל, אז בזמן הזה הוא לא יכול היה לעבור לעיר עתיקה, בגלל שהיה צריך לשמור על כפר נווה יעקב, היה רחוק בזמנו, וזה היה בין הרבה מאוד עיירות של הערבים, כפרים של הערבים. זהו. אז כשהוא הגיע, אז הוא החליט שהמצב ירד, כל הזמן ירד מאז שהגיעו לארץ ועד שככה קצת התפתח יותר וזה, אז היה צריך לשמור על כל מיני ידיעות. ואז גם בעיר עתיקה עזבו הרבה אנשים, ונשארו לא כל כך הרבה. אז הוא החליט שצריך קודם כל לעשות פעילויות למען היהודים בעיר עתיקה. זאת אומרת, הוא אסף קבוצה של צעירים, קראו להם התאחדות בני העיר העתיקה, והיה קבוצה שנייה שהיה מוכתר, יחד עם כל מיני רבנים, שבדרך כלל הרבנים האלה היו נטולי קרתא, היו כל מיני, את יודעת, כל מיני רבנים שלא היו, לא חשבו על אנשים ועל אחרים, וזה אנחנו צריכים לעצור לשנייה, כי יש בעיה עם הסאונד, ואנחנו תכף נחזור. עוד שנייה. נכון? זה היה... אפשר? שמואל, אתה היית באמצע לספר לנו על דברים שקרו עם אבא שלך, ומה הוא עשה בעיר עתיקה, ואני רוצה לעצור רגע, כי אני כן רוצה לדבר על זה, אבל אני רוצה קודם לחזור להתחלה, כאילו להתחלת הסיפור שלך. שבזמן שהיית בנווה יעקב לשנייה, כי למרות שזה לא באמת הפוקוס שלנו פה, אני רוצה לדבר על זה ממש מעט, ואז לאט לאט אנחנו נתחיל להיכנס לעיר עתיקה. אז אתה גדלת בנווה יעקב? כן. ואתה יכול לספר לי קצת על איך היה לגדל שם? איך היה בשבילך? לגדול שם. לגדול שם. לגדל אותי. אוקיי, אז לגדול שם. כן. אז תראי, אז אמרתי שאני נולדתי
זאת אומרת, בבית החולים רוטשילד בירושלים, והיינו וגרנו בנווה יעקב. זאת אומרת, מפני שבכפר, כמו שעטרות ונווה יעקב, אי אפשר היה שם ללדת. אז זה אחד. טוב, עכשיו שם היינו ככה, בנווה יעקב היו דתיים, לא כל כך דתיים, אלא דתיים נורמליים, שהם היו המזרחי הצעיר, שאבי וחבריו, הם פתחו להם, הקימו את האורגנל הזה, שהם היו צעירים, ואז בתור צעירים הם עבדו ככה, לא כל כך כמו שהצקינים, שיותר מבוגרים, זאת אומרת, אפשר להגיד. מה זה אומר? מה הם עשו שם? מה? מה הם עשו שם? מה הם עשו? הם עשו לא רק בנווה יעקב, הם היו בכל ירושלים. הם היו חברים בכל ירושלים באורגן הזה שנקרא הצעיר הארץ ישראלי. ומה היה החוויה שלך בתור ילד בנווה יעקב? בתור ילד, תראי, בוא נגיד ככה, שעד גיל 7, אז היו, מגיל 7 והלאה אז היו פרעות, עד, אפשר להגיד עד 40, פחות או יותר, איזה 4 שנים. היו כל יום, כמעט כל יום, יותר מאיזה 100 ומשהו לילות, שהיו הערבים באים כל פעם, ויורים ומתנפלים וזה. ואז בנווה יעקב היו גם בחורים צעירים, וגם אנשים שבאו מירושלים שעזרו, שהם באו מאנשי הגנה, ואיך אומרים? הסתובבו בלילות ובזה. למשל, למשל האח לפניי היה בן 14 אפשר להגיד, והוא היה יוצא, קודם כל, אבי היה מוכתר, ואצלנו בבית היו ארון של הכלים, של הרובים. וכל לילה שבאו לראות עליהם, אז קודם כל הערבים ראו שיש שם התקהלות, אז הם ידעו שיש שם יהודי. אז זהו, אז אנחנו היינו יוצאים ונפנפים אותם. היו הרבה מאוד, כל לילה כמעט היו. אתה אומר, אתה בתור ילד בן 7, אתה יצאת איתם לנפנף אותם? לא, אני לא. אני יצאתי איתם, באו אצלנו כל מיני קבוצות שלמדו בנשק, בכל מיני שדה, ריצות, דברים כאלה. אז אנחנו היינו הילדים הצעירים, קטנים, היינו, איך אומרים, כאילו עומדים מולהם הגדולים ומלמדים אותם גם רובים. אני ידעתי את כל סוגי הרובים שהיו בבית שלנו. היו איטלקים, היו אנגלים, היו ציד, היו כל מיני זה. אנחנו למדנו טוב את כל הדברים האלה, זה לא היה בעיה בכלל. איך הרגשת בזמן הפרעות? איך הרגשת? לא היו בעיות. זאת אומרת, כל לילה אמרתי לך, הרבה מאוד מתוך 3 שנים, 4 שנים, אז היו איזה, לפחות 150 שהיו מתנפלים היו ככה. היו בצד המזרחי, היו ענתות, והיה חיזמה, היה ערם בצפון, והיו רמאללה וכל אלה על ידו, וכל הדברים, וכל מיני זה מסביב, והיינו אנחנו ועטרות, היינו שני נקודות של יהודים שהיו מחזיקים.
כן, אבל בנווה יעקב לא נהרג אף אחד, בעטרות נהרגו כמה. שמואל, אתה היית בן 7-8. מה אתה הרגשת בזמן שכל זה קורה? היינו בסדר. לא, אנחנו היינו בסדר. זאת אומרת, לא פחדנו ולא נחה ולא זה. לפני זה היינו כל שבת יוצאים כל הילדים לפעם אחת להר הגבוה. היום זה לא פסגת זאב, אלא השני, גבעת זאב, שהיום יש שם ההר הגבוה, בתוך זה יש שם, הקימו שם אנדרטה גם לצבא שם וכל זה. והיינו שם יודעים בדיוק כל דבר, איפה שכל, אמרתי לך, כל הכפרים מסביב, הכרנו אותם. אז עד אז היינו שלום עם כולם. מזה, אז היו הרבה כנופיות שהם היו מתנפלים. אז עכשיו, גם בדרך שהיו נוסעים, אנחנו למדנו בירושלים. למדנו בהתחלה בנווה יעקב, שהיינו ממש קטנים, אבל אחר כך התחלנו ללמוד בירושלים, והיו יורים עלינו. אנחנו היינו מרימים קפקות, זה כמו, כבר שכחתי אפילו את השם של זה, והיו מעיפים את זה, ופתאום באחד ההתקפות בדרך, בדרך היה שועפאט, גם היום שועפאט, היה רם, והיה עוד איזה נקודה, בית חנינה. ולכולם היו מתנפלים בדרך וזה, ושם התנפלו על מכוניות לפעמים, והיו יורים שאנשים היו יוצאים, המים היו מביאים ממעיינות שהיו על יד הר הצופים. ומשם היו מעלים את המים, אז היו גם מפוצצים את הצינורות וזה, ותמיד היו מנקים את זה. ואתה זוכר את כל זה בתור נער? אני זוכר את כל זה בתור נער. אחי היה אחד הנוטרים, אחי הגדול, ואחי הצעיר יותר היה לומד בירושלים, אז כשהוא היה בא בזה, אז הוא היה עומד בתורנות. אז אתה אמרת שאבא שלך היה מוכתר. היה מוכתר. מה זה אומר? מוכתר זה אחראי מטעם הבריטים, הבריטים, אחראי על הנקודה, על הכפר שלנו, כן? על הכפר, כמו שיש בכל מקום, היה מישהו שהוא היה מטעם ההגנה, מטעם האנשים, אני יודע שמה. אז בתור ילד, היו בריטים או ערבים שבאו לבית לדבר עם אבא? זה היה לפני, היה שם ערבים שהיו עוזרים ליהודים, זאת אומרת, היו מודיעים להם שזה אלה באים, ואלה באים בלילה, ואלה באים מכאן, ואלה באים משם, והם מודיעים פחות או יותר. אחר כך, אחרי 40, אז כבר השתיקו את הערבים, ולא נתנו להם לשום דבר יותר לעשות, אז הכל היה בסדר. אני למשל... רגע, מה זה אומר? מי השתיק אותם? מה זה אומר? מי השתיק אותם? הבריטים. זאת אומרת, ברגע שהבריטים הגיעו לארץ, והצבא הבריטי היה בתוך הארץ, אז הערבים כבר לא יכלו לעשות שום דבר, אז זה לפני שהשתיקו אותם, כן? ולא, אמנם הבופטי והחברים שלו עשו בעיות וזה, אז קודם כל גרשו את החלק האלה, הפושעים. אז אנחנו היינו, האבא שלך נשאר שם כפי שאמרת, בגלל שהוא רצה לשמור על הכפר. נכון. אז זה היה לו תפקיד דתי, או היה לו תפקיד מנהלי? מה בדיוק היה התפקיד שלו שם אז? בנווה יעקב. בנווה יעקב. בנווה יעקב, אמרתי לך, הוא היה חבר ועד, מהמייסדים, הוא היה מההתחלה
חבר ועד והכל, גם שהוא היה בעיר עתיקה, אז הוא היה הגזבר של האגודה. אז איך אבא שלך... אגודת הכפר העברי זה נקרא. איך אבא שלך קיבל את התפקיד של הכותל, ואתה אמרת שזה היה כבר בשנות ה-30. אתה יכול להסביר קצת על זה? כן, תראי, היה במאורעות תרפ"ט, אז היה התנפלות קשה מאוד על אנשי חברון, שהורידו אותם מחברון לירושלים, והבריטים גירשו אותם משם, הם גם כן, הבריטים ידעו להיות, איך אומרים, פראים, שהיו, הנה, את חברון רצו להוציא לצפת, כל מיני מקומות, אז לא כולם הצליחו להוציא. אז היו שם, היו מביאים תמיד אנשים שיעזרו, כן? אז זהו, יש עוד, מה התוצאה עוד לדעת? לא, אז אתה אומר, אבא שלך קיבל תפקיד, קודם כל ממי? מהבריטים. אז הבריטים? מהרשות הבריטית. אז מה היה התפקיד? מהנציבות הבריטית. זהו, הוא היה אחראי על נו, אמרתי לכם, פרח לי, לא חשוב. הוא היה אחראי מטעם הבריטים, הפיקוד הבריטי או המשטרה הבריטית, על היישוב. אוקיי, אבל אחר כך, אתה אמרת לי גם שהאבא שלך היה אחראי על הכותל. כן, זה היה... אני רציתי לשאול עכשיו, כאילו עברנו מנווה יעקב, ועכשיו אני רציתי לדבר קצת על התפקיד הזה שהזכרת קודם. כן, בסדר. היה ככה, במאורעות תרפ"ט, המופתי התנפל עם הפראים שלו על הכותל, על העיר עתיקה, על כל מיני מקומות, ועשו רעש וזה. ואז שלחו, כמה פעמים שלחו מהבריטים, יחד עם קבוצות אחרות, שלחו אנשים כדי שיפסיקו, שלא יעשו ג'ערס, שלא יעשו כל מיני דברים גרועים וזה, אני יודע. אבל לא תמיד עזב, בפרט אז מופתי שהוא היה נבל גדול, ורק יותר מאוחר הבריחו אותו, סילקו אותו משם, שזה לא היה, שלא יהיה. אז בכל אופן היה שם ככה. החליטו למנות רב שיהיה אחראי על הדברים של הכותל, זאת אומרת שככה, איך אומרים, אסור היה לשבת על ספסלים. היה פעם, בזמן הטורקים, אפשר היה לשבת על הכל, על כיסאות הכל. בזמן הבריטים, אחרי המאורעות של תרפ"ט, הם החליטו להוציא את כל, אסור לשבת, אז אם אפשר לשבת, אז אפשר לשבת על הרצפה או משהו. והיו שם גם עניין עם עניים. אז כדי שלא יעשו ג'ערס ויצעקו וזה, היו מגרשים אותם מחוץ לכותל. וזה היה אחד הדברים גם שאבי פיקד עליהם. שלא יבואו ולא יעשו. היום יש בלי סוף אנשים כאלה שבאו, שיש הרבה יותר גדול, זה היה קטן, זה היה ממש דבר כזה קטן, ולא מה שהיום, גדול ענק. אז מי נתן לו את התפקיד? מי נתן לו? אז הרבנות הראשית, אגודת ישראל וועד הלאומי. אלה הם שלושת הישועים שהם היו ממונים עליו, כאילו. זאת אומרת, הוא היה כפוף אליהם. אבל הוא עשה את הכל מה שהוא צריך. היה, למשל, אמרו לו שיכתוב כל יום, יכתוב מה שהוא ראה שם,
באו אנשים, כל העולם באו מכל מקומות, או התפללו ועשו, וזה כל מיני דברים קרו בשופר מדי פעם. האצ"לניקים בזמנו, לא היה הרבה זמן, אבל היה גם זה היה. אז כל הדברים האלה, זה היה תחת פיקוחו. וזה. והוא כל שבוע כתב כל יום מה שהוא עשה בכותל. בשבת, ביום שישי, הוא היה הולך לסבתא שלו. אנחנו היינו גרים בנווה יעקב, ועד שעברנו לנווה יעקב, כן? אז גרנו, אחר כך עברנו לעיר העתיקה, אז היה ב-40. אבל עד אז, אמרתי לך שלא עזבנו את נווה יעקב. אז עכשיו, בשבתות, הוא היה חייב להיות, בשבתות, זאת אומרת, לימי שישי, בשבתות, מוצאי שבת, עד אז הוא היה צריך להיות כל הזמן בכותל. והוא היה עושה כל שבוע הוא היה כותב את הדבר הזה בכותל, וזה. והוא שלח לרבנים הראשיים, היה להם איזה רפורט, היה מאגודת ישראל, שהם היו יחד שותפים, והוועד הלאומי שהוא היה מטעם היישוב. ובעצם מי שהיה האחראי הראשי זה היה בן צבי, זה היה הרוב הראשי של הוועד הלאומי, אחר כך הוא היה נשיא, נהיה נשיא שני של מדינת ישראל. עכשיו, למה לדעתך הם בחרו באבא שלך? רגע אחד, טוב, חבל. אם את יכולה, אני יכול ללכת עם רגע קצת, כן, להוציא לך משהו. מה אתה צריך? אני רוצה להראות לכם משהו. רגע. תיזהר, כן. עם המיקרופון. כן, זה. כן. קצת. כן, אתה יכול לקחת. ואז תראי מה עשיתי אחר כך. אבא שלי לא הספיק, זאת אומרת, לעשות עם זה, הוא העביר את הכל העבירו לוועד הלאומי ועל הרבנות. אני הלכתי, לקחתי את כל זה, העתקתי, והוצאתי ספר עבה כזה. וואו. נקרא יומן הכותל המערבי. תראה למצלמה. מה? למצלמה. לא שומע. תוריד את החוט מהיד. כן. רגע. פשוט תשים את זה על הרצפה, זה בסדר. רגע. כן, עכשיו. בסדר? כן, מצוין. מעולה, מדהים. זהו. הרב יצחק אביגדור אורנשטיין, יומן הכותל המערבי. כן. אז קודם כל, מה היה המטרה שלהם שהוא יכתוב כל שבוע? למה הם רצו? הם רצו שיהיה חומר יישאר חומר, יישאר זה. הנה, יש כאן... ולמה לדעתך הם בחרו באבא שלך ולא ברב שגר בעיר העתיקה? לא, זה לא היה... זהו. זה היה אחר כך יוצא מזה, שהם רצו שיהיו בעיר העתיקה, אבל זה לא זה שצריך היה מישהו מעיר העתיקה. הם היו צריכים מישהו שהוא היה איש ידוע כבר, הוא היה חבר, שאמרתי לכם, למזרחי הצעיר הישראלי. אז הנה פה כתוב. הכין יומן הכותל המערבי, הכין והביא לבית הדפוס בנו שמואל אבן אור אורנשטיין. זה מקסים. כן, עשו לי למה אתה רצית לעשות את זה? מה? למה אתה רצית לעשות את זה? למה רציתי לעשות את זה? מפני אחרי שהוא נהרג והאחי יצא מהשבי וזה, אז קיבלו אותו יצחק בן צבי וזהו ושם, אז הוא אמר, אני עבדתי עם אבא שלך וזה,
והיינו רוצים להוציא את הזהו. עד היום הם לא, זאת אומרת, עד שאני לקחתי את העסק בידיים, אז אף אחד לא הוציא את זה. אז אני הוצאתי את זה כמו שצריך. יופי. אז אני רוצה עכשיו לחזור אז הנה, יש פה כמה דברים, אם אתם רוצים. לתושבי הרובע היהודי של ירושלים העתיקה. אולי אתה תקרא את זה. טוב, לתושבי הרובע היהודי של ירושלים העתיקה ושומרי חומותיה, שלא נטשוה בכל שנות המצוקה, המוראות והמאבק על קוממות ישראל. ללוחמי ירושלים העתיקה וחלליה במלחמת השחרור תש"ח, למשחררי ירושלים העתיקה וחלליה במלחמת ששת הימים תשכ"ו. וכאן היה איזה דוש, והוא כתב את זה. יום ד' כ"ח באייר תשכ"ד, 7 ביוני 1947. זהו. שנתנו ירושלים לעם היהודי. איזה מקסים. מקסים. אז אני רוצה עכשיו לחזור לילדות שלך. כן. רק נפת קצת, אז אולי תמידי את זה. תודה. שמואל, אם אתה יכול אולי רק לפנות... מה לעשות? להזיז קצת את הכיסא. אליי? אליך? בבקשה. עוד? עוד מעט. עוד קצת. רגע. לא, אל תיגע בזה. לא, זה לא. בסדר? זה בסדר? אוקיי. כן, יופי. אז זהו, אני רציתי לחזור לילדות שלך עכשיו, ולדבר קצת על... היית בזמן המאורות, בנווה יעקב. דיברנו קצת על זה, ואז הייתה החלטה של המשפחה שלך לעבור לעיר עתיקה. זה היה אחרי זה, ב-40, שמלחמת העולם השנייה התחילה, שבאו האנגלים עם כל מיני חיילים מכל העולם, וזה, אני זוכר גם יוונים ואחרים, וזה, היינו הרבה, והבריגדה היהודית היו, וזה, אחים שלי היו גם כן בבריגדה ובצבא הבריטי. באמת? איזה אחים היו? היה אחי אברהם, גדול יותר, ואחי אורי, ישראל אורי. ומה הם עשו בבריגדה היהודית? הם היו בארץ או הם היו בדרך כלל, אז עוד לא הייתה בריגדה בהתחלה, אז היה ופס. והוא היה במצרים, הם היו בדרך כלל. ואברהם היה גם כן במצרים, לא יודע מה זה היה. אחר כך היה שם משהו אחר, לא חשוב, לא נדבר על זה. למה הם החליטו להתגייס לצבא הבריטי אחרי מה שסיפרת על הבריטים? טוב, תראי, לא משנה. קודם כל, החליטו הסוכנות, הוועד הלאומי, וכל מי שזה, החליטו שצריך להוציא גם את הנוער היהודי לצאת ולהיות ביחד עם כל האנגלים והצבאות האלה שנלחמו בנות הברית. אני עוד הייתי אז צעיר, ילד. אז בילד בן 9, כשהתחלת לראות את כל החיילים מסתובבים... זה לפני זה. וראית אז... מה? כן, הם היו בערך יותר בעצם. זה התחיל ב-40, אז נניח, כמה אז הייתי, אז אני יודע, בן 10 וחצי, משהו, אולי. מה הרגשת כשראית? מה הרגשת שראית את כל החיילים האלה? מה הרגשתי? ידעתי שיש צבא בריטי ויש כאלה. היו אוסטרלים גם בהתחלה, והם היו זורקים מטבעות לכל הילדים שיעשו לה.
אז היו עושים ערבים ויהודים וזה. זהו, אז היו אוסטרלים, הם היו טובי לב. והם היו בהתחלה, הם היו, אחרי שהיפנים יצאו למזרח הרחוק, אז הוציאו את כל האוסטרלים והניו זילנדים, ואני יודע, ההודים, כל אלה שהיו באזור. אז היו בריטים ואחרים. ואיך הרגשת שראית את האחים שלך בחליפה של הצבא הבריטית? יפה מאוד. למה? אני פעם עשיתי קונץ. לאחד האחים שלי, היה לו זה של הצבא, זאת אומרת, עוד שני. זאת אומרת, חליפה שלי. אז יום אחד ככה עשיתי קונץ, לבשתי את זה שלו, והלכתי שם בסמטאות של העיר העתיקה, והחבר'ה מסתכלים על הילדים, מה, זה חייל, זה חייל, ילד קטן, 10, 11. ובאיזה גיל היית כשעברתם לעיר העתיקה? זהו, אמרתי לך שאני בעיר העתיקה, הגעתי איזה בגיל, הגעתי 10. אז אתה זוכר את היום שאבא שלך חזר הביתה וסיפר לכם שאתם עוברים? שמה? שאתם עוברים מנווה יעקב לעיר העתיקה? כן, אמרו זה אין ברירה, זה עבודה, ככה מבקשים ממנו. כל אלה שהם אחראים עליו, כאילו, כן, רב הכל. ומה אתה חשבת? מה אני חשבתי? לא חשבתי. זה העבודה שלו, לא. זה העניין שלו. זה היה מאוד שונה מן הסתם. טוב, זה שונה, ודאי שהיה שונה. שכל שבת וכל חג הוא לא היה בבית. או בחגים היינו עוברים לסבתא. שבת היינו, מילא, אבל בחגים היינו הולכים לסבתא, לאמא שלו. אז תתאר לי איך אתה הרגשת, ילד בן 10, בא ועובר לבית של עיר עתיקה, שלו בעיר עתיקה. אם אתה רוצה לתאר לי איך היה בשבילך המעבר הזה? אגיד לך את האמת, אני לא אהבתי את העיר העתיקה. מהיום עד הסוף, לא אהבתי את העיר העתיקה. זה לא היה חופשי, זה לא היה כפר. נווה יעקב זה היה כפר, זה היה הכל חופשי, והיה ריצות, והיה חמות בין הילדים, וזה, והמוראות שהיו, והטיולים לפני זה, היו הולכים ממקום למקום. כל שבת היו אומרים, חבר'ה, יוצאים. אז כל הילדים, מהקטנים ועד הגדולים יותר, וזה, והיו יוצאים וזה, וזה היה משהו אחר לגמרי. כשהייתי בעיר העתיקה זה היה סגור, אתה יודע, גם היום העיר העתיקה היא לא הכי היי בעולם, אבל זה לא היה בשבילי. בשבילי, ילד שהיה בנווה יעקב, והיה בנווה יעקב, התעסק, היה מחזיק רובה, היה זה לא היה בשבילי. לא, אני אומר את זה דוגרי. כן, אבל זהו, אבל זה היה, איך אומרים, אבא שלי, זה היה פרנסה שלו. חלק. אז מה חשבת? אתה מסתובב בעיר העתיקה יום הראשון. מה ראית? מה חשבת? מה ראיתי? אז הביאו אותנו עם עגלות, עם כל הדברים, הביאו אותנו לעיר העתיקה, והחזיקו, ושם היה הבולים שלי, ומישהו רצה שאני אתן לו את הבולים, אמרתי לו, אני אתן לך את הבולים? על מה אני אתן לך את הבולים? אני זוכר אותו, רצה את הבולים. מי זה היה? זה היה שם. היה אחד מהחבר'ה שם, שאחר כך למדנו בתלמוד תורה יבנה. הרב שלי היה דתי, ולמדנו בישיבות ודתיות, נורא. אז אתה הגעת לעיר העתיקה, תתאר לי קצת את הבית שלך.
או, הבית שלי היה אחד הבתים היפים בעיר העתיקה. היה בית שהיה על 4 קומות יותר גבוה, כן? ומעלינו עוד אפשר היה לעלות לבוידים. מה זה בוידים? זה טוב, שאת יודעת. אז מה זה? מאמא שלך. לא, מהדירה שלי בתל אביב. הבוידים, כן. בקיצור, היה בית יפה, גדול, היו משני הצדדים, היו 2 חדרים קטנים יותר, אחד היה באמצע הסלון, וראו את הר הבית, את הכותל ממול הכל, והיו באים תמיד אלינו אנשים שהיו רוצים לראות ולבוא ולזה. ואני זוכר שהיו איזה יחנה אחד, מי יגר כאן? אמרתי, יאללה, החוצה. היה לי גם דבר כזה. טוב, לא משנה. אחותי גם נולדה בנווה יעקב, הייתה יותר צעירה, ואחר כך עד 46, אז הייתי בעיר העתיקה ב-46, התנדבתי לפלמ"ח, לא סתם לפלמ"ח בגיל 17, ואז חויילתי, זאת אומרת בצבא וזהו, וכאן הייתי פה ושם קצת, אבל אני ידעתי שאבא שלי הוא, איך אומרים, איש שמבין בדברים האלה, לא כל כך, לא היה דאג, אבל היה די בסדר מבחינה זו. אבל ככה, מ-46 עד 48, לא הייתי בעיר העתיקה, הייתי ביישוב, בפלמ"ח. אוקיי, לפני שנדבר על זה, אני רוצה לדבר קצת על התקופה שכן הייתה. אז בשנת 40, אתה הגעת. עד 46. אוקיי, אז ב-40 אתה באת. אז היה ככה, היה שם בחורים, בחורי יבנה, שהם היו, הם באו והחליטו לעזור לילדים שלנו, לעזור להם בכל מיני עזרה שהם באים אחרי הלימודים. כן, הם פה, למדו שמה. אבל החבר'ה האלה עזרו להם טוב מאוד, מצוין. בא אחד מהם, אומר לאחי אברהם, שהוא גם היה סטודנט יחד איתם, אבל בחור, הוא לא היה איתם, הוא היה בבית. אמר, תגיד לאחיך, למה אתה לא לוקח את אחיך שיבוא אלינו ללמוד? אז אני באתי ללמוד, אתה יודע, כל מיני דברים שסטודנטים מלמדים. אוקיי, לפני שאנחנו נדבר על בדיוק מה זה היה, מי הם היו? אתה אמרת שהם היו מיבנה? יבנה, כן. זאת אומרת, הסמל, הזהו שלהם היה נקרא יבנה. הדתיים, הסטודנטים הדתיים, קראו לכולם יבנה. זה לא קיבוץ יבנה שהיה אחר כך, לא חשוב, אבל קראו להם יבנה. והם היו... הרבה קבוצות תמיד הם היו מתחלפים, וגם במלחמה אז היו חבר'ה שם. למה היו צריכים לעזור לילדים מעיר העתיקה? מפני שההורים שלהם לא יכלו ללמד אותם, לא יכלו לתת להם. פה ושם נתנו להם, אני יודע, היה בית ספר לבנים, היה בית ספר לבנות, אבל זה לא היה מספיק כנראה. אבל הסטודנטים נתנו, איך אומרים, את היתר. וזה היה נחמד מאוד. שלחו אותנו גם לקיבוצים, לא שדה אליהו, גם לפני, זה נקרא לפני שדה אליהו, קיבוץ, היום הם מוכרים נקניקיות, סטירת צבי. סטירת צבי זה היה ידוע בכלל בזמנו, שהיו מתקיפים אותם בזמן הערבים,
וזה רק אחרי התחלת המלחמה. אז היו את אלה של יבנה שבאו ללמד אתכם. ולקחו מהם ילדים שפשוט החליטו שצריך להוציא אותם מהבית ולתת להם יותר, ובאמת כולם התפתחו. כל אלה שהיו בחוץ ולמדו וזה, אז הם היו בני אדם, ככה הרבה יותר. לא היו כאלה נבח. היו חזקים והיו טובים, היו זה. יחד עם אחרים. איזה סוג דברים לימדו אותם? הכל. זאת אומרת, תוספת למה שלא נתנו להם בעיקר משחקים, היו הרבה וכל מיני דברים. משחקים? איזה סוג משחקים? איזה חוג משחקים? איזה סוג משחקים? קודם כל זה משחקים של ילדים והכל. ובית לימודים. וחלק שהוציאו החוצה, גם בנים וגם בנות, שהוציאו לקיבוצים. בקיבוצים של שדה אליהו וטירת צבי. ואחר כך ביריה היה, שהוציאו את החבר'ה של ביריה היה, ואז הביאו את הדתיים, את הזו של הדתיים לשם. הם היו בסדר. איך אומרים? גדלו יפה. כשאתה אומר שהם לא היו נבח וגדלו יפה, מה הם כן היו? מה זה יפה מבחינתך? מה זה גדלו? זה שהיו הרבה ילדים שלוחים, שהיו מסתובבים בזה ולא הולכים גם לבית ספר וזה, ומראים וזה. אז היו אנשים שבאמת תפסו אותה, ולמדו. למדו והם היו פה וזה הם היו בסדר מבחינה זאת. מה אתה זוכר שהיה כיף? כי זה נשמע שגם אתה נהנית. מה אתה נהנית מהחוגים האלה? תראי, אמרתי לה, הרבה לא הייתי איתם, אבל הייתי. למדתי גם אני פה ושם דברים אחרים. לא רק, אנחנו לא למדנו, אנחנו למדנו בתלמוד תורה, למדנו בישיבות קטנות וזה, לא למדנו בבתי ספר ככה, אז גם אנחנו יכלנו להתמודד. היה לנו, אנחנו היינו בעצם 3 אשכנזים, והיתר היו כולם פייס ועם כל הדברים האלה וזה, אנחנו חתכנו את הפייס מהר מאוד. אתה, היה לך פיות כשהיית ילד? עד גיל, אני חושב, עד גיל בר מצווה קצת. אחרי זה, אני יודע, פעם אחת באתי כבר לא ביבנה, בחיידר יותר, אלא בישיבה קצת יותר קטנה. אז התרגז הרבי, אמר, למה אתה מוריד את זה? אמרתי, טוב, אמא שלי הרשתה לי. אז הוא התרגז, ואחר כך הוא אמר לי ללכת. לאבא שלך היו פיות? מה? לאבא שלך היו פיות? אבא שלי היה לו פיות ככה למעלה, ככה בצד, ודאי. יפה. תראי את התמונה. והאחים שלך? בהתחלה כן, אחר כך לא. ואיך אתה התלבשת עד גיל 13? במה? רגיל. מה זה רגיל? מה לבשת? מה לבשת? מה שכולם לבשו, אני יודע. לבשתו רגיל, לא... היו פירות, כן, בהתחלה, אבל... ואתה הראשון במשפחה שהחליט להוריד את הפיות? מה פתאום? אחים שלי גדולים. מה? אחים גדולים שלי הורידו קודם. ואיך הגיעה לך החלטה כשאתה החלטת? מה... אתה פשוט אמרת, לא בא לי, והיית ילד בכל זאת. תראי, זה... שהייתי בזה, שעזבתי את יבנה, שהוא היה יותר, פחות מאשר ישיבה קטנה, אז לא רציתי יותר שיהיה פירות. טוב, אז הוא אמר לי לעזוב אחרי זה, אחרי השנה שאמרתי, אני יודע. אז הלכתי לישיבה אחרת, שהיה פחות טוב, פחות זה. מה, ישיבה אמר לך לעזוב? כן, היה ישיבת חברון, היה ישיבה מרכז הרב. זהו,
קטנים. אז אחר כך עזבתי. ומה, כשהחלטת להוריד את זה, זה היה החלטה שלך לבד, או אתה דיברת עם אחים, דיברת עם ההורים? כאילו חזרת יום... עם ההורים לא. אני יודע. אני רק אמרתי שאמי הרשתה לי. לא, אבל אני שואלת אותך על התהליך. כאילו, יום אחד אתה החלטת, אתה לא רוצה יותר. נכון. ואז מה עשית? פשוט הלכת והורדת, או שאלת קודם? לא, הורדתי. אז תספר לי על היום הזה. על היום הזה? כן, כשהורדת. אני יודע, באתי יום אחד לכיתה, הרבי שם אמר, מה זה למה הורדת? אמרתי, אמא שלי הרשתה לי. מה אמא שלך הרשתה לך? טוב, אז אחר כך הוא הוציא אותי, אחרי שגמר את השנה. מה היה? שגמר את השנה, הוא אמר לי הוא לא יכול, שאני לא יכול לשיר, אבל האמת היה שאמרו לי לעזור. גם הוא אז, הוא הלך לאיזה מקום אחר, אני יודע, קיבל יותר כסף. ומה באמת אמרו בבית כשחזרת בלי פיות? לא אמרו כלום. לא אמרו כלום, שאני הורדתי. זה שהאחים שלי כבר הורידו. הם צעקו כשהאחים שלך הורידו? כנראה שלא היה נעים, לא. תראה, אבא שלי היה אדם בעל מחשבות רבות תמיד הוא היה עסוק בכל מיני דברים וזה. אז הוא לא הסתכל בכלל עלינו, וזה על הדברים האלה. הוא הסתכל על הדברים שהוא צריך לעשות, והכל. הוא היה לומד בבית כל מיני דברים תלמודיים, שהיה מכין אותם, והכל. זה היה איש מיוחד במינו. ממש. איפה אתה הורדת? מה? איפה הורדת את הפיות? מה אתה אומר? איפה הורדת אותם? איפה? עשית את איפה? בבית, בחוץ, עם חברים? לא, זה צריך היה לעשות את זה במספריים. במספרה. רק במספרה, אי אפשר לעשות את זה בזה. אז הלכת לבד למספרה? כן. אמא אמרה, ודאי אחיו לאבא, אבל אחיו שלי כבר עזבו מזמן. זה מה שיש לי פה להגיד. מה שאני יכול להגיד על אבא שלי, אני יכול להגיד לך הרבה יותר דברים פה על בעיר עתיקה. אני רוצה לשמוע, אבל קודם אני רוצה לשמוע קצת על החוויה שלך. אתה הגעת, לאיזה בית ספר שמו, כאילו באיזה בית ספר הם שמו אותך כשהגעת? לאן? כשהגעת לעיר עתיקה, איפה למדת? עיר עתיקה היה חדרים. חדרים. אז אתה למדת בחדר? בחדר, כן, ואחר כך במשהו יותר גדול, ישיבה קטנה, מה שנקרא. באיזה גיל? איזה גיל? מגיל 14, אני חושב. והייתי גם בישיבה שלמדו גם תלמוד וגם נגרות שם, וזה. זה היה בפתח תקווה, בכפר אברהם. רגע, תכף נגיע לשם, אז קודם לחדר. מה למדת בחדר? בחדר למדנו בהתחלה גמרא, ואחר כך תוספות, כל מיני דברים שיש. היה לך חברים שם? איך היה החוויה שלך שם? היו לי הרבה חברים שם, במקומות שאני למדתי. ולאחר כך עברתי מקום שלא רציתי, אז לא רציתי. לא רצית מה? לא רציתי להמשיך ללמוד בזה, נניח בגיל 15, משהו, רק הלכתי לבני עקיבא,
בני עקיבא זה לא היו עם פאות. איפה היה בני עקיבא? בני עקיבא היה ברחוב בני ברית של היום. שם היו הסניף הגדול של ירושלים. בעיר החדשה. כן, עדיין רק בעיר החדשה, לא בעיר העתיקה. אז איך הגעת? אני בעיר העתיקה הייתי הולך ברגל למקומות האלה, לבני עקיבא. כמה זמן זה היה לוקח אותך? לא הרבה. לילד זה הרבה ללכת, זה מהר. 1, 2. היו לך חברים שבאו איתך, או זה היה משהו שאתה עשית לבד? לא, אני כמעט עשיתי לבד. אפילו שהייתי בגדנ"ע, אז היו מעיר עתיקה כמה, אבל לא... עזבו מי שהיה. אבל אני פשוט מודאגת הנה זה נגמר הסירנה. אז אתה היית בבני עקיבא, מה למדתם שם? בני עקיבא זה היה תנועת נוער. זה לא ללמוד שם, ללמוד. זה דברים של משחקים ודברים, וכל מה שיש לתנועת נוער. טיולים, עשיתי טיולים, עשינו למרסבה פעם, כיתה עם הבוס, עם הזהו, האחראי, היינו בכל מיני מקומות, היינו בגליל, היינו בבני עקיבא, זה היה, איך אומרים, אחרי לא הנוער, על מחנות עולים, זה היה בני עקיבא. היו תמיד מטיילים בכל מקום ועושים כל מיני דברים, כן? מה את חושבת? אבל אחר כך, מה היה? היינו אז הרי כבר מחוילים בגדנ"ע, צעירים, כבר מגיל 14 אפילו. אוקיי, שנייה, אני תכף נגיע למה שקרה עם הפלמ"ח וכל זה, אבל עכשיו אני עדיין רוצה לדבר על החוויה הזאת. היה למשפחה שלך משהו להגיד לך על זה שבחרת ללכת לבני עקיבא? לא, לא היה לי מה להגיד. לא אמרתי. תראי, אבא שלי היה מזרחי. זאת אומרת, מתחילה מהמזרחי הצעיר, אחר כך הם היה במזרחי. אז זה היה קצת פחות ממה שדתיים סתם וזה ושם. אז הוא לא התעסק בדברים האלה, הדברים הפשוטים האלה. הוא היה תמיד בראש, הכל עבד בראש. ואיזה דברים בזמן שחיית בעיר עתיקה, כאילו באותם שנים לפני 14, כאילו בוא נגיד עכשיו מהשנים 10 עד 14, מה עשית עם חברים? כאילו כשאתם הייתם לא בבית ספר ולא לא במועדון של היבנה, מה הייתם עושים? לא, אז היינו די הרבה זמן היינו דווקא, יחד עם החבר'ה, עם האנשים. זאת אומרת... עם איזה אנשים? זהו, עם הילדים. הם אותם הילדים שלנו, שבאותו גיל. יותר קטנים, יותר גדולים. לא חשוב. מה הייתם עושים ביחד? אז גם כן, כל מיני... היו נותנים לכל דברים האלה. מה למשל? ללמוד, לעשות שיעורים, אני יודע מה שהיה שם עכשיו, נזכור. היו לך חברים רק יהודים, או היו ילדים לא יהודים שהסתובבו? לא, לא היו ילדים לא יהודים, לא היו משחקים, אבל היו ילדים שהיו אשכנזים, והיו ילדים שהיו ספרדים. הספרדים ברובם, הם כולם למדו כמובן אצל היוונים, כן, אצל החבר'ה היוונים, ואנחנו היינו בעצם 3-4 ילדים שהיינו יחד איתם עם הספרדים, עם הכדורגל שהם משחקים במגרש החקורה. החקורה זה היה מקום, איפה שהאוטובוס היה עומד,
ומול זה היה מקום מגרש של כדורגל. אנחנו שיחקנו נגד ערבי, נגד ארמני, נגד כל מיני דברים. זה כבר היה יפים. היה הרגשה שונה בין ילדים אשכנזים וספרדים? כן, בהחלט. האשכנזים לא היו הולכים עם ספרדים, והיו הולכים עם פאות, כולם. לא הלכנו עם פאות, והלכנו עם הספרדים. ולמעשה שלושתנו היינו ככה, אז התחתנו עם ספרדיות. כולה מעניין. באמת מעניין. אז אנחנו נעצור עכשיו, אנחנו בסוף הקלטת, ואנחנו נמשיך עוד כמה דקות כשאנחנו נחליף את הקלטת. בבקשה. תודה רבה.